אצלם לכם תוכן טוב, שבא לי לציין לכם משחק כזה אחלה. והפעם אני לא אגנגן, תוך כדי בא לי לעשות לכם שאלות תשובות. אין לי גם תגובות, אני אגיד לכם את האמת. רק אני רוצה מהקהל שלכם, אני גם יוטיובר קטן ואני מתחרה עם דודה שלי, למי יש יותר עוקבים, עד שאנחנו מתחרים למי יש עוקבים, ואנחנו את האמת תיקו, למרות שאני עוקף אותה באיזה 5 סאבים. אוי לא, מי לימד אותי לנהוג? טוב, רגע. חברים, הבאתי לכם פתאום את אוטו, סוג של אוטו, בוא נגיד, ממש סוג אחד של אוטו, מה יפה. אני אוהב את האוטו הזה, את האמת. להיות איתכם קינים, אני אוהב את האוטו הזה ממש. את זה. ממש אחלה אוטו. האמת אפשר לשלוט עליו, אבל הוא אחלה של אוטו. זה לא אוטו, קודם כל זה קלאפקר. סתם מצחיק אתכם. ובא לי לנהוג איתו. אני מקווה שזה יהיה טוב. אוי לא, זה כבר לא טוב. אבל אני עולה על הספסל הזה. אני שולט על חצי מהכביש. שמתם לב לזה? איך אני עושה רוורס? לנסוע. טוב, נראה לי אני לא לוקח את האוטו הזה, זה לא רכב. ניקח רכב אחר, אני אפנה לי משאית. לא בטוח אם זה הרעיון הכי טוב. איפה משאית? איפה את? לא רואה את המשאית, נזמין אותה עוד פעם. הנה עוד משאית. איפה את? למה אני לא רואה את המשאית? היא אמורה להגיע משמיים. אני לא רואה כאן שום משאית. שמעתי משהו נוחת כאן. איפה המשאית? טוב, אני לא לוקח משאית. אני לוקח את הרכב הזה. לא, זה לא טוב, נעשה אותו, נראה לי הוא רכב ממש גרוע. התחרטתי. אוי, הוא טיפה מוזר. אוי ואבוי. Bini pizza nini.